אי אפשר להגזים בחשיבות התיעוד בפרויקטי BI. תיעוד נכון הוא הבסיס לתחזוקה ולפיתוח עתידי של מחסן הנתונים. ללא תיעוד מפורט, כל העבודה הקשה עלולה לקרוס תחת עומס של בלבול וחוסר תקשורת. צוותים חדשים או משתמשים עסקיים חדשים לא יבינו איך המערכת בנויה ולא יוכלו להפיק ממנה ערך. לעומת זאת, מחסן נתונים שמתועד היטב הוא מערכת חיה ונושמת. הוא שומר על הידע בתוך הארגון, מעצים את הצוותים ומאפשר להמשיך להפיק תוצאות גם שנים קדימה. תיעוד, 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 זה לא סתם ביטוי, זו אחריות מקצועית. גם מערכת הנתונים המתקדמת בעולם חסרת ערך אם אף אחד לא יודע איך להשתמש בה. תיעוד איכותי מאפשר לכל אנליסט או מפתח חדש להבין במהירות איך המערכת עובדת. הוא מאפשר ללמוד את מבנה הנתונים ולדעת איך להפיק מהם תובנות בזמן קצר. בנוסף, תיעוד טוב מצמצם סיכון לאובדן ידע. אנשים עוזבים תפקידים, פרויקטים משתנים, אבל הידע נשמר בזכות תיעוד מסודר. כך הארגון ממשיך להתפתח בלי לאבד את הניסיון שנצבר לאורך הדרך. תיעוד נכון גם מבטיח עמידה בדרישות רגולציה ובביקורות פנימיות. כאשר מגיע מבקר פנים או אודיטור, התיעוד משמש כמו פוליסת ביטוח. אפשר להראות בדיוק מה נעשה, איך ומתי, וכך לבנות אמון ושקיפות מול כל גורם. תיעוד גם מזרז תיקון תקלות, משום שקל להבין מה קרה ולהחזיר את המערכת לפעולה במהירות. והיתרון האחרון הוא יכולת ההרחבה העתידית. כאשר כל פרט מתועד, קל להוסיף תהליכים חדשים ולשדרג את המערכת בביטחון. תיעוד הוא המדריך לחדשנות והיסוד לכל מערכת BI מוצלחת. בנימה אישית, כשאתה בונה מערכת BI, אתה לא רק בונה Data Warehouse, אתה בונה את השם שלך, שכן פרויקט מוצלח מדבר בעד עצמו גם כשאתה לא בחדר. המערכת שאתה בונה משקפת את הדיוק, האמינות ואת רמת המקצוענות שלך. כאשר מחסן נתונים פועל בצורה חלקה, זו תעודת כבוד מקצועית שמוכיחה שאתה מסוגל להוביל תהליכים מורכבים וליצור ערך אמיתי לארגון לטווח ארוך. זה הרגע שבו אתה הופך מאיש דאטה למוביל אמיתי בעולם ה-BI. אז כשאתה ניגש לבנות פרויקט BI, תיגש לזה כאילו המוניטין שלך תלוי בזה. כי זה באמת נכון. כשזה מצליח, מנהלים יפנו אליך מיוזמתם ויאמרו, אני לא יודע בדיוק מה עשית במחלקה הזאת מבחינת הדאטה, אבל אני רוצה את אותו הדבר גם במחלקה שלי. מבחינתי, זאת ההצלחה האמיתית והמטרה האולטימטיבית כאיש BI.